שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ של פאניקוש. אנחנו נמצאים כאן בפרק נוסף עם הקמפיין שלנו מזנגיד. בפרק הזה אנחנו בעצם כבר ממלכה שהיא די יציבה, שבעצם אנחנו, האזרחים שלנו כבר בערבי לפחות, הם רובם שיעים. במוסול אנחנו מאוד מאוד קרובים, אני חושב שזה כבר, זה 40%, 60%, ממש ממש בקרוב אנחנו נצליח להעלות כאן את השיעים לשלטון, ובעצם הפאבליק אורדר שלנו גם משתנה בהתאם, למרות שכבר עכשיו הוא פלוס 13, שזה מצוין. זה רק עניין של זמן עד שבעצם כולם פה יהיו פה 100% ונוכל לחגוג. בחמדד ובאזרבייג'אן המצב קצת יותר יציב. אולי קצת ככה פרגנתי לנו יותר מדי להגיד לנו שאנחנו ממלכה יציבה. אנחנו עדיין לא יציבים, אבל אנחנו בהחלט בהחלט בדרך לשם. יש לנו כסף נחמד. הבחור שלנו פה, דורקן, האח הממזר שלי, אם אתם זוכרים, אנחנו משחקים כרגע את אייבק, שהוא בעצם בן ממזר עם אח דורקן, שהוא עוד גנרל, והוא גם ממזר של מסוד. ואז יש לנו בעצם את אייבק, בן 26, הוא צריך אישה כבר, בואו נחתן אותו. נחתן כבר, ויש לנו עוד כמה קרובי משפחה, כמו שאתם רואים, זו משפחה די גדולה. משפחה די גדולה, אנחנו בסופו של דבר כן נרצה להצטמצם לכמה אנשים ספציפיים, ואולי אפילו להתחיל, ככה אתם יודעים, לעשות אססיניישן לכמה אנשים פה. אבל אנחנו עדיין לא שם. מישהו שככה אני שם עליו עין, זה בחור שכזה, זה איידין. בואו נחתן אותו. בן 18, כבר הספיק להוליד ממזר, אבל זו בת, זה בסדר. ואולי הוא יהיה היורש, כי הוא חוקי מבחינת דם, בן 18. ודורקן עלה רמה, אחרי שבפרק הקודם אנחנו חיסלנו בעצם מרד גדול שיש לנו באזרבייג'אן. בואו נשפר אותו. בואו נעלה לו אינטגריטי. יש איזה משהו שעלה לי אינטגריטי? ריפלנישמנט, מורל, ריידינג אינקאם, זה נחמד. יש איזה משהו לאינטגריטי. לא, לא משהו למורל של צבא. כן יש. בום. נעלה אחד. ומורל ון ליין סיג' ריפלנישמנט פלוס שתי, יאללה, פלוס 2%. אנחנו צריכים ריפלנישמנט בדיוק עכשיו. אוקיי, כאן יש לנו כאן, באמת, כאן זה הקרב העיקרי בין המוסלמים לנוצרים, ממש כאן באקו, אנטיוק ובקפריסין. הנוצרים כנראה מנסים להחזיר לעצמם את ירושלים, אבל האיובים מצליחים להחזיק בצורה עיקשת. אף אחד מהם עדיין לא מצליח להגיע לאיזשהו יתרון. אף אחד לא קבע שום עיר, אף אחד לא איבד שום עיר. וזה בעצם מה שאומר שאני כרגע הולך להיכנס פנימה ולראות. בוא נעביר תור ככה, לתת את דברים ככה קצת להשתפר להם. אז אנחנו שומעים את פעמוני הכנסייה, משהו שלנו אין כאן במזרח התיכון, אבל זה, אולי זה אומר שהנוצרים קרובים. אני רואה כאן אותם כאן מזזים צבא די גדול. We seek trade and prosperity for all. I am sure that you can see that in your... בסדר. טרייד זה לא זה. מיליטרי אליינס, ממש לא. אוקיי, אני עושה מסחר עם האבסידים, מה שישפר לי בטח את המצב הכלכלי. אוקיי, אייבק. התחתן איתה, היא בסדר, take her hand. Balance of power השתנה, בוא נראה. איידין עדיין לא מצא אישה, אנחנו רק acceptable. לא, לא, לא. אייבק, אתה תעשה gather support, וגם האישה, gather support. כל האנשים הגדולים בעצם, אני רוצה שהם יעשו gather support. מצחיק שהאייבק לא נאמן אליי, ואני יכול להבין גם למה האייבק לא נאמן. אייבק הוא לא המלך, הוא אמור להיות המלך, אבל הוא היורש. אז כן. טוב, בואו נראה איך אנחנו מבחינה של מינויים פוליטיים. אייבק שלנו הוא גוברנר, בואו נשים אותו גוברנר במקום שיש טקס, מצוין לנו. אתה סטייטמנט, לא כזה חשוב. לא כזה חשוב, ואתה עדיין אי אפשר לתת לך מקום ספציפי, בסדר. אוקיי, בחמדן אני יכול לעשות small mosque כדי לחזק את הדת השיעית. אנחנו נעשה את זה, אנחנו נעשה את זה. בוא נראה, אני יכול להביא צ'מפיון וגם spy. אני אביא צ'מפיון. בוא
moral training plus 5 for all recruits parent army success chance נביא אותך הוא legend I live for war כן כן how can I serve you יש לי כסף לעוד ספי אני חושב כן קונספירטור מול נביא פשוט משהו צעיר והוא יהיה ספי טוב at your service my lord בואו נמשיך אני יוצא מאזרבייג'אן הולך לחמדאן יש שם בעיות עם פאבליק אורדר ready for battle ואנחנו ממשיכים חברים אוקיי, אני רואה שהנוצרים שם חוזרים אחורה מה שפותח לי את הדלת לאקו, האמת לא נגרש אימפקט הבסידים ואני לא לא, לא נגרש אימפקט, לא יהיה עם הבסידים אני כן חושב שבסופו של דבר אני כן אפנה נגדם פשוט עדיין לא שם אוקיי, balance of power, office secured, בסדר אוקיי, כרגע אנחנו balance שזה בסדר אוקיי מבחינת כאן ארסיאן בוא נבנה כאן זה הוריד לי את הפאבליק אורדר אבל זה עלה לי כסף אז כרגע לא, כרגע לא כן צריך פאבליק אורדר המצב במוסול מצוין 68% שמחה אני חושב שאתה מספיק בשביל מבחינת רק להגן על המזרח אז נביא את הצ'מפיון אני יכול מה במשחק הזה אני לא יכול לעשות את זה? איזה קטע? ברום טוטל וור 2 אני יכול לאחד בעצם בין הצ'מפיון רגע למה לא? This agent may not deploy this turn אוקיי בואו נחכה אז בואו נביא יחידות קצת יותר איכותיות בצבא הזה מה אתם אומרים? נחזור למוסול בואו נביא יחידות הכי טובות שאפשר להביא, אולי אני יכול להביא יחידות טובות מכאן, מרביל waiting for more orders לא רואה הבדל גדול בוא נשב פה בהרביל ונביא יחידות איכותיות אז אני צריך swordsmen ויש את החבר'ה האלה איזה שוק קאברי יש כאן מידיום שוק קאברי אוקיי יש לי אמת הרבה הרבה קאברי יש לי המון המון קאברי חוץ מקשתים שהם קאברי אז בואו נביא קשתים שהם קאברי זה heavy bow אני רוצה medium bow וזהו All men must serve. ואתה ספיי אתה תעשה ספיי במוסול איך תדע אני אמצא שם איזה, אולי הוא יצא לך לשפר שם פאבליק אורדר בסופו של דבר. קמפיין מוב אנד ריינג' פור אול נייביז, לא כזה רלוונטי לי. סיג' הולד אאוט פלאס 1 דאבל ספר סיטי פורט. טוב, בואו נמשיך. אנסיין קרקטר, גוורנר פה. טקסט רייט יש לו שם שמעלה לו את הטקסט רייט שזה מצוין במוסול, כי אנחנו צריכים או סנטציה מצוין. וזהו. גם הוא על הרמה, אז טקסט רייט כמובן ובואו נמשיך My lord would have me proposed אין לו נגרשן פק, סתום את הפה אוקיי פיס נגושיישן, דאצ'י אוף אוסטריה עשתה שלום בת דאצ'י אוף אנטיוק לא כזה משנה, הנוצרים כרגע עושים מצור על אלפו וואו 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 אני חושב שזה הזמן לבוא ולנסות לעזור לחברים שלי
השאלה אם אני אחכה רגע ואני אגייס את החיילים האלה קודם. בוא נשלח agents. נשלח את האג'נט הזה, נשלח אותו לפה. Assassinate, אוקיי. איזה גנרל יש פה? גנרל מאפן, למה שאני רוצה לעשות Assassinate? בוא נראה, הוא הצליח בכלל. לא הצליח. טוב. בסדר. לא כועס. איך אנחנו מבחינת בנייה? אז אנחנו slave trader פה, ארזיאן פה, public order פה, בקרוב אנחנו נסיים כאן את ה-small mosque, מצוין לנו. אם היה לנו 9,000 נוסעים פה קאסל, שזה יכול להיות מצוין. Tribal Lens אנחנו משאירים פה, Power House זה בסדר, וקופר, בסדר. הופה, האימאם פה על הרמה. האמת, שאני אביא את האימאם, שאני רוצה להביא את האימאם למוסול, אבל בגלל שנראה לי כאילו שהשיעה לא מחזיק שם מעמד. אין ספק שאני רוצה שמוסול יהיה קודם כל שיעי. אוקיי. בואו נקווה שהנוצרים לא הצליחו לקחת את אלפו, עיר גדולה ועשירה. יותר עשירה ויותר גדולה ממוסול. אז אם הם לוקחים את אלפו, אוקיי, הם לא תקפו את אלפו עכשיו. You have brought this on yourselves. וואו. Your people will curse your name. גאורגיה פתחו מלחמה נגדי, חברים. טוב, היובים לצידי, הקוואזמריאן אמפייר לצידי, ואמפייר אוף זה היוונים פה. אוקיי, חברים, אני מלחמה נגד נוצרים בצפון, כנראה הם הבינו שאני הולך לתקוף את הנוצרים במערב, ו... אוקיי, אוקיי. בעיה. בעיה. מי אתם פה? ממלוק רבלס. או וואו, ממלוקים פה. עכשיו גם היובים חווים כרגע... חווים כרגע מרד ממלוקי, שזה האמת הממלוקים לפי ההיסטוריה כן הצליחו להשתלט בסוף על מצרים. טוב. We fight for you, my lord. אז אנחנו רוצים לעלות צפונה עכשיו, כי אנחנו חשופים. המלוקים כן נכנסו איתי למלחמה. אבל אנחנו עכשיו נכנסים למאבק מול הנוצרים, שזה בעייתי ביותר. My words are yours to death. Set up the watch. Okay. At your command. אני כבר במינוס. אני כבר במינוס. זה קרה. אין לי מה לומר חוץ מזה שאני באמת מנסה את הכי טוב שאני יכול מבחינת טקס. פאבליק אורדר אין פה בעיה, בוא ננסה להביא פה טקס, אולי זה יעזור. עכשיו השאלה מה אני עושה עם המלך, עם היוב, האם אני קודם כל אנסה לעלות צפונה נגד הגיאורגים, או שאני רגע אנסה להעיף את החבר'ה הנוצרים מאלפו. כי אם הנוצרים הגיעו לאלפו זה קצת בעייתי. אני חושב שעכשיו זו הזדמנות ללכת לאלפו ולנסות להיפטר מהם יחד עם האיובים. אוקיי. האמת שאיתך אין לי ממש משהו, אין לי מה לעשות. תעשה אססיניישן. תצליח. סקסס, תצליח. אוקיי, הורדתי את הגנרל. יש להם עדיין יחידות כאן ללא גנרל, כן? ובתור הבא כבר אליהם גנרל אחר. אבל... מורל טריינינג. פור פרנט ארמי. אז אני כן יכול לש... בוא נראה, בסופו של דבר אני אמור לאחד את זה בין הצבא לבין זה. טוב, בוא נמשיך. יש בעיות קשות של כסף, זה מה שבטוח. והנה יוונים נוצרים נמצאים פה, והנה החבר'ה מאנטיוך תוקפים אותי. רק אותי לבד, אה? אני לא מבין למה היובים לא מצטרפים, כנראה זה רחוק מדי, אבל בוא נראה... אוקיי.
אוקיי. Treachery rumors is that this turn is plotting to assassinate a member of your family. וואו, הבחור שכזה, there is a little proof. Prepare נעשה. וואו, תראו כמה אימאמים יש של האיובים פה. אני לא יודע מה נסגר, רוצים כאילו לעזור למי. טוב, בואו נתקוף. בואו נתקוף, האיובים כן הצטרפו פה. וואו. למרות ש... וואו, כי אין לה איובים בכלל כוח. פול בק! לא, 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 איובים יקרים שלי. אתם לא מספיק. אתם לא מספיק. תעשו אסאסיניישן. הצלחת. בוא נתקוף עוד, מה אני אגיד לך? אמן, his many faces. טוב, אני חושב שאנחנו נביא קצת יותר כוח עם, עם דואקן, כי יש סיכוי באמת שאנחנו ניכנס למלחמה עם הגיאורגים, כי אנחנו כבר במלחמה עם הגיאורגים, השאלה מתי כבר יהיה קרב, וצריך להתכונן לזה. אז בואו נביא כמה ספירמנים פה, שתיים כאלה, ארצ'רס, גם שתיים, ולבנתיים זה מספיק, לבנתיים זה מספיק. I am a reaper of souls. מה אפשר לומר לה ולתת לך? קח את אלה. בסדר. אוקיי, בוא נעביר את התור. אוקיי. אני לא יודע למה הם לא לוקחים את הלפו, כי הם יכולים לקחת את הלפו, מה זה בקלות? ויכול להיות שזאת הסיבה היחידה למה האיובים לא... האיובים לא מפסידים... לא מפסידים שטחים. אוקיי. כי זה נראה שהנוצרים לא תוקפים. כאילו, הם עושים מצור, אבל הם לא באמת תוקפים את העיר. אז אין לי מושג מה להגיד לכם לגבי זה. יש לי צבא די גדול פה. טוב, אם האיובים מחזיקים, אז האיובים מחזיקים. אני עולה לכיוון הנוצרים שם בצפון, נגד הגיאורגים, ואני אעלה לפה. יאללה. אייבק. עולים צפונה פה. פה אנחנו עדיין מגייסים. אז בסדר. All men must serve. Okay. It is an honor to serve you. בקרוב יהיה פה רוב של שיעה, שזה מצוין לנו. בוא נמשיך. אוקיי, הנה הם באים. אוקיי, וואו, אווי וואו. רטריט! טוב, כפי שאתם ראיתם, יש להם כמות בלתי נתפסת של ארצ'רס. מלא ארצ'רס, ואין להם בכלל קאברי. אתם יודעים מה זה אומר? שאני הולך להרוס אותם, בתקווה שאם אני אשחק חכם... אז אני גם אצליח לנצח את הקרב הזה, גם אפילו די... עם די הרבה שורדים, שהצבא שלי עדיין יעמוד להתקפה נוספת. Our spears are yours. אוקיי. בוא נלך על זה. יש להם קטפולטות, לא לשכוח.
across the world. This אוקיי, אוקיי. באופן כללי אני רוצה שכולכם... אוקיי, הם באים. בסדר, ניתן להם לבוא. קלברי. אוקיי. האמת שיש לי רק ארצ'רס אחד. אז בואו נשים אותם פה. ויש לי קלברי פה. אנחנו נשים אותם פה. יאללה. ניתן להם לבוא. אנחנו נעמוד על המשמר. יש להם קטפולטות שמהם צריך להיזהר. אוקיי. אני הולך לקשתים שלהם. אוקיי. אוקיי. אה, זה גמלים, יש לי גמלים פה. טוב, אני צריך לעשות משהו לעשות שם עם ה... מיסייל קבלרי! אדוונס עד ספיד! עם הקטפולטות. אוקיי, הצבא העיקרי שלהם כבר נמצא במרכז. בוא נסתער עליהם. הם לא אמורים להיות טובים נגד קלברי. אוקיי, אפשר להסתער על הקטפולטות. אנחנו עושים את זה. בסדר גמור. שם עוצרים שם, בסדר. צריך לברוח בקרוב וברוחים עכשיו. אוקיי, וואו, איך ה... איך הקאברי שלי נשברים? הם זולים בטירוף? איפה הגנרל שלהם פה? לא, יש קאברי זולים בטירוף. הייתי בטוח שאני יכול לעשות דברים מטורפים עם הקאברי, מסתבר שלא. יש להם אחלה קשתים. וואו, הקשתים שלהם מצליחים להחזיק לי את הפרשים, בחיים לא היו לי דברים כאלה. איפה היו? טוב, אני צריך להתחיל להיכנס פה. אוקיי. אוף, אוף. We await you. Our men are wavering. A unit is running from the enemy. תביא את היוב. אני בטוח שקרב עם פנים מול פנים, ולא עם זה מול היוונים, תראו את היוונים. הם יקראו אותי. אני בטוח שהם יודעים ללחם יותר טוב ממני.
מנסה להוריד להם פה את הגנרל. איפה היו? אני צריך אותך. אוקיי, היו פה נכנס. טוב, איוב שם... טוב. כל הקאברי שלי על הגנרל שלהם. כל הקאברי שלי. איוב... אוקיי, זה לייט בו אינפנטרי. איוב ימות, איוב ימות. יוניט איז לוזינג סלייטלי. הגנרל של הגנרל של יוניט איז לוזינג. אוף, סוף סוף. מה עם איוב? יש מצב שגם איוב ימות עכשיו, כל רגע ימות. יאללה. איוב! לעזור לאיוב! איוב בורח. איוב בורח. נשבר ליחידה של קשתים. ואולי הוא צריך לצאת מזה בחיים לפחות? אוי אוי אוי. אנחנו נשברים. הפסדנו את הקרב, חברים. איוב, תברח. אה, אין אופציה לברוח, זה הקרב האחרון שלו. לא, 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 איוב ימות. זהו, איוב ימות עכשיו, כל רגע. עוד חץ אחד והוא מת. הפסדנו. וואי, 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 הנוצרים האלה יודעים להילחם. הם יודעים להילחם. כל הכבוד לספירמנים האלה. אין ספק שלאיכות של יחידות פה יש... יש משמעות. תראה הקשתים שם על הגב שלהם כמה שאפשר. למה, מתי הוא היה לטובתנו? תראו איזה יחידות יש להם, נוצרים. הם רוצחים אלה, רוצחים. מבטאים שיחידה של קשתים ניצחה אתכם? יחידה של קשתים שהם לייט, לייט. ניצחה מידיום, מידיום סורדס אינפנטרי. זהו חברים, הפסדנו. היי היי היי. שיו, איך הם שחטו אותנו. איך הם שחטו אותנו, אין דברים כאלה. אוף. איי איי איי. המלך שלנו איוב מת. הפסיד ליוונים מהצפון.
ובזאת איבדנו את אחד הצבאות, את הצבא הכי גדול שהיה לנו עד עכשיו. אני לא יודע איך להתמודד איתם. סקסשן, אייבקאם, הר נומינטד וור ווירינס, אוקיי. עכשיו יש לנו כבר וור ווירינס שאנחנו סובלים ממנה. ועכשיו זה אומר, קודם כל המלך שלנו עכשיו זה מלך שהוא דם, דם אמיתי. בוא נעשה שאין לו עדיין יורש, אז היורש יהיה לא אח שלך, אלא יורש יהיה איידין. הוא יהיה היורש. והיוונים פה. תראו את הצבא שלהם, כמעט ולא הצלחתי לפגוע בו. מה זה הדבר הזה? איך יכול להיות? איך יכול להיות שהצבא שלהם במצב כל כך כל כך טוב? אני לא רואה את הגנרל שלהם משום מה. אה, כי הרגתי להם את הגנרל, אבל חוץ מזה לא עשיתי שום דבר. טוב, זה לא רק היוונים, זה גם הגיאורגים, כן? שלא תיתו. אני לא יודע איך אנחנו נצליח לעמוד מולם. We fight for you, my lord. Ready for battle. בוא נביא יחידות, וכמובן שאנחנו צריכים יחידות איכותיות, הכי איכותיות שאנחנו יכולים להביא. כמו היחידה הזאת שהם ספירמנים איכותיים, אני צריך את היחידה הכי טובה. מה ההבדל ביניכם מבחינת כוח של מלא? האמת שדווקא מלא שלה יותר, אבל זה יש צ'ארג' בונוס יותר גבוה. טוב, אנחנו נביא את ההבי, ואז יש לנו יחידות יחסית סבבה מבחינת אינפנטרי. מבחינת ארצ'רס, יש את הארצ'רס האלה, מיסל דמג 39, לזה מיסל דמג 39. זה ארצ'רס שהם כאילו, הם גם חיילים בעיקרון, אז אני לא ממש צריך את זה. זה קרוס בוז, מיסל דמג' 48, האמת שאולי נביא קרוס בוז. נביא עוד שתי קרוס בוז, ונביא עוד, אני רוצה יחידה ממש טובה של, האמת שיש לי פה, בצבא הזה יש לי יחידות טובות. יש לי יחידות ממש סבבה. לא עשיתי הנחות פה. אוקיי, בסדר, זה הכל. זה יהיה צבא רציני, אבל לגמרי אזרבייג'אן פתוחה לחלוטין. בוא נמשיך. צריך גוורנר לארביל. יש לנו בכלל מישהו במשפחה כאילו שיכול להיכנס לשם? כן. ארסלן. כנס. מה נעשה בארביל? נעשה... פאבליק אורדר, טה-טה-טה, לא, וולף, מקום, יסוד אל טרייב. ומישהו על הרמה, אייבק, פאבליק אורדר. אוקיי. יש סיכוי שאני צריך להרוס את הסלייב טריידר בגלל שהוא פוגע לי בפאבליק אורדר, והפאבליק אורדר שלי שם לא משהו בכלל. אני חושב שיש שני בניינים של פאבליק אורדר, מה נסגר איתכם? אוקיי, בואו נמשיך. אוקיי, היוונים עולים למעלה. עוזבים אותי כאן בשקט. הנוצרים, כבר לא יודע מה הם משיגים, מה הם לא זה. We implore you, show your strength. אני ממש נכנס כאן לעוד מלחמות, יש לי מלחמות בצפון. Spread your religion majority in חמדן. אני לא יודע אם אני אצליח. בוא נראה מה המצב בחמדן מבחינת... שיעה 25%. וואלה, אני אעשה את זה, אני אקבל בוסט. נביא לכאן את האימאם שלי. חברים, פה אנחנו נסיים את הפרק. המצב נראה בעייתי. אבל ככה זה בטוטל וור, כמו שאתם יודעים, יש רגעים שאתה למעלה, יש רגעים שאתה למטה, הכל ממש מתהפך בשנייה. אז נקווה שאנחנו נצליח להדוף את הנוצרים מהצפון, יש לנו כאן גם גיאורגים וגם יוונים,
האמת שהגיאורגים הכריזו עלינו לחמה והיוונים הצטרפו אליהם, אבל היוונים הצליחו להרוג לנו את המלך שהיה ממזר, אז מלכתחילה לא כל כך רציתי שהוא יהיה מלך, אז זה בסדר. אז כרגע זה אייבק האמיתי שהוא המלך, ואנחנו נראה מה אפשר לעשות, אבל בשביל זה אנחנו נצטרך להתעזר בסבלנות ולחכות הפרקים הבאים. אז תעשו לייק לסרטון אם אהבתם, סאבסקרייב לערוץ, ונתראה. יאללה ביי.